קורה חברים יקרים? כאן יאב, זה הסרטון הראשון שלי. אז היום אנחנו נשחק ברובלוקס, כאילו זה הולך להיות כל התוכן של המשחק. מצאתי כבר משחק, סימילטור, אף אחד לא כתוב. משהו כזה, משחק נראה לי כיף, ובואו נתחיל. אז כאן אנחנו בתוך המשחק, כמו שראיתם, אוקיי, 20 ג'יימס, אוקיי, וואו, איזה טרקטור. אוקיי, בואו נראה לנו, סמן לנו, אוקיי, צריך ללחוץ. איתו נותן כוח למנוע. נגיע ל-50. הגענו ל-50. אוקיי, כאילו יורד לאחוזים כזה. הבנתי, צריך להיות כאילו הכי טוב. אוקיי, בואו נוביל את העץ הזה, אוקיי. אוקיי, כל אחד. בואו נפיל, נצח אותו. אוקיי, זה פשוט נותן כוח למנועים. וזהו. טוב, אנחנו צריכים להגיע ל-500. אז אני אמשיך עד שנגיע ל-500. אמשיך. גזר. יש לי גזרים. גזרים. טוב, אני אחזור לכם מתי שאני אהיה 500 פה בטרקטור. אז חברים, הגעתי ל-500, גם 500 כסף. עשיתי סייל פשוט, אמרנו לעשות סייל, אני אחזור לכם מתי שאני אגיע לא, תראה, בוא נשאר עד, לא יודע, עד שנגיע, פשוט בואו נמשיך. אוקיי, הנה, אתם רואים, כותב לי סייל, ככה זה כתב לי, עכשיו, לא יודע, זה לקח אותי לפה. הנה. ועוד 500. טוב, אני אחזור לכם מתי שכל הקופסה הגדולה תתמלא. ביי. אז חברים, הגעתי ל-500 בקופסה. בואו נמשיך, עוד נכון. הגענו ל-500. בואו נמשיך. אוקיי, אנחנו על 1400. אוקיי, 2000 ג'יימס. בואו ננסה להגיע 2000 כסף. רגע, רוצה לראות איפה אפשר להגיע. אוקיי, אוי לא. כך גזרים. טוב, נסיים פה את השורה הזאת. בוא נראה מה יש פה. בואו נמשיך והגענו ל-500. בואו נראה בלגן. בום, 500. בואו ננסה לעשות. לא הבנתי מה חסר לי. 1000. חולפיים, let's go. טוב, אני אחזור אליכם מתי שאני אהיה פה 3,000. וחברים, הגעתי ל-3,000, אבל קצת העליתי ל-325. בואו נפעיל אוטו-קליקר ונלך לחוס גזרים. כמו שאתם רואים, אני רוצה להחליף מכונה, אבל אני לא יודע איך. לאט לאט נדע. בואו נראה. חסקול. אוקיי, אני צריך לעשות סייל. בואו נעשה סייל. חצה למכונה אולי שתו. אוקיי, הנה. קליק. נראה את זה. אוקיי, לחיצות. טוב, כשאני אסיים לשפר, אני אחזור לכם. טוב, אז חברים, סיימתי לשפר, פשוט עכשיו קראתי. טוב, אלה במקס, בואו נעשה, אני חושב, הנה,
אוקיי, סיימנו לחיצות 4. שימו את הקליקר. אוקיי, וואו. צריך חופשה של 4,000. וואו. אוקיי, בואו נמשיך. יש פה. יאללה. מה זה? וואו, תקלה המשחק. בואו נמשיך עד שנגיע ל-4,000. כשנגיע ל-4,000, אבל זהו. טוב, אז חברים, הגעתי ל-3,000, ממש עוד קצת. בואו נראה כמה כסף זה. אוקיי, סייב. וואו! וואו! 4,000 שקל. וואו! 4,000. טוב, אני אחזור אליכם. פעם לא יהיה כסף. על זה. אני חושב 3,000. נתראה. אז חברים, אני 3,000. בואו נמשיך. בואו נמשיך עד 4,000. אוקיי. טוב, אז הייתה עצירה קטנה שלי הקטן דפק לי בדלת. סליחה על זה, ובואו נמשיך. נתחיל. לא, היה פה חזרה. גאד. אומייגאד, חזרה. טוב. אומייגאד, היה פה 1 זהב. אני מקווה שיהיה פה מלא זהב. בואו נמשיך. נמשיך. בואו נראה. טוב, אני אחזור לכם מתי שאני אהיה פה 5,000. שנייה אני עושה את זה. טוב, אז כמו שאמרתי לכם, צ'יק צ'אק הגעתי ל5,000. אז חברים, כאן הסתיים הסרטון. תודה מאוד שצפיתם, ושימו סאב ולייק, ובבקשה אני רוצה להגיע 5 לייקים ו2 סאבים. תודה למי שצפה ולילה טוב.